שלום לכולם, הרב גבריאלי ביקש ממני לשתף קצת מחשבות שהיו לי, אז אני מנצל את ההזדמנות הזאת קצת ככה לדבר פה עם כולם. אני אפתח קודם כל בתחושה נראה לי הפשוטה האישית שלי, שאני מניח שמלווה את כולם, שהמלחמה לא נגמרה. אנחנו עדיין בתוך המלחמה, יש עוד לחימה בעזה, יש עוד המון חטופים שנמצאים בפנים, וזה צריך להטריד אותנו, כאילו באופן יומיומי, אני חושב שצריך להשפיע על האופן שבו נראה היומיום שלנו, גם בשוטף, בישיבה, גם לא יודע, עכשיו לקראת פורים, כל פעם שקורה אירוע כזה, צריך לשאול את עצמנו, כאילו לא יודע להגיד מה נעשה, מה נבחר, אבל אז אני חושב שבאופן כללי הדבר הזה צריך לשבת לנו, אנחנו צריכים לנסות לחשוב עם עצמנו כמה זה נמצא אצלנו במודעות ואיך זה משפיע עלינו. רציתי לשתף בכמה מחשבות, דברים אולי פשוטים, אבל בכל זאת אולי ככה לעשות בהם קצת סדר. הדבר הראשון שעלה לי שניסיתי לחשוב זה נושא האחריות והאשמה. מתחילת המלחמה, כאילו בשלב די מוקדם, עלתה השאלה הגדולה, מי אשם במחדל הזה של האירועים של שמחת תורה? מי צריך לקחת אחריות, מי צריך אולי לסיים את תפקידו וכולי. ואני אגיד שאני חושב שבעצם להבנתי יש פה שאלה כפולה. שאלה אחת, שהיא השאלה יותר בסיסית, היא לא מי אשם, אלא מה הייתה תפיסת העולם המוטעת, שבסופו של דבר הובילה אותנו למחדל הזה. שאלה השנייה צריכה להיות כמובן, מי האנשים שהובילו אותנו אל תפיסת העולם הזאת. אז אני אגיד שאת השאלה השנייה של מי האנשים, היא פחות מעסיקה אותי, א', כי אני לא ועדת החקירה, אני אשאיר את זה להם. כן, נראה לי חשוב להגיד ביושר שיש איזושהי ציפייה שאנשים ייקחו אחריות. זאת אומרת, אחריות היא דבר מאוד מאוד כבד, שמישהו יש לו אחריות על דברים, זה בא לידי ביטוי גם בהצלחות וגם בכישלונות, ונראה לי ציפייה של כולנו, מנהיגים גדולים, זה את היכולת אותי לקום ולהגיד, כאילו, את ההחלטה שלי, ואני עומד מאחוריה ואני כאילו מוכן לשאת בתוצאות, גם שהתוצאות הן קטסטרופליות, כאילו, זאת אומרת, כמו שראינו עכשיו, אני לא נראה לי שאנחנו שם, כרגע ביחס של המנהיגות באופן כללי, נראה לי שאנחנו עוד לא מספיק שם והיה ראוי שיהיה ככה, אבל אני יותר מטרידה אותי השאלה הראשונה, שאני מרגיש שגם יש לנו יותר מה לעשות איתה, הוא גם באיזשהו מקום אולי יותר משמעותית לנו. מה הייתה תפיסת העולם שאולי כאילו הובילה בסופו של דבר לדבר הזה? אז מה שככה נראה לי, שלפחות חלק מתפיסת העולם היה מטבע לשון מאוד, שהפך להיות מאוד מוכר, של שקט יענה בשקט. המשפט הזה, אם תעשו חיפוש באינטרנט, תראו הרבה מאוד פוליטיקאים, אנשי צבא שכאילו אמרו אותו באופן כללי, על כל הסבבים האלה, כל ההתייחסות באופן כללי אל מול עזה, הסיפור הזה של שקט יענה בשקט, אני חושב שזה מבטא את התפיסת העולם הישראלית ועולם הערבית באופן כללי, שאומרת, קצת התעייפנו, ואנחנו רוצים שקט, שקט שבסוף משהו מאפשר לנו, זה איזושהי יציבות, זה ללכת לעבודה בבוקר, שתהיה לנו משכורת יפה, שיהיה לנו בית ורכב ונוכל לטוס לחול, וכאילו לנו איזשהו מסלול חיים כזה שנורא, חיים נורמליים, מה שאני אגיד נקרא היום, לא יודע, בחברה הישראלית, חושב שבמערבית בכלל, אבל נראה לי כל מי שטיפה חושב על הסיפור הזה, אז שקט הוא לא תפיסת עולם, נכון? הוא לא ערך, אלא הוא אמצעי כדי לעשות הרבה דברים טובים. אני חושב שהעזתים באופן כללי, חמאס והעזתים בכלל, בניגוד אלינו, לא כל כך מאמינים במשפט הזה, בשקט יענה בשקט, ראינו את זה, אבל אני חושב שמה שהם קצת ככה אפשר להבין שהם אמרו לעצמם, ואולי גם לנו קצת, ששקט מאפשר עשייה. אנחנו נתנו הרבה מאוד זמנים של שקט, ומה שגילינו עכשיו, שהשקט הזה אפשר הרבה מאוד עשייה, אמנם עשייה רעה, עשייה של מוות, של, לא יודע, של מאות קילומטרים של מנהרות התקרקעיות, שחמאס משקיע בו את הזמן ואת הכסף, אין סוף מטענים ואימונים על פשיטות ליישובים ישראלים, חינוך לטרור, זאת אומרת, הם לא הפסיקו, אבל כל הדברים האלו משותף לכולם, אני חושב, שההבנה שלהם הייתה ששקט הוא זמן שבו עושים.
הוא לא, כאילו, אין עניין, השקט כשלעצמו הוא לא עניין. אם אנחנו אפשרנו להם להיות בשקט, זה אפשר להם לעשות. למה פספסנו את זה? אז אני חושב שבעיניים המערביות, שאנחנו נראה לי חלק מהעולם המערבי בהקשר הזה, מאוד קשה לנו להבין אנשים שמאמינים במשהו ומוכנים לשלם עליו מחיר. אני חושב שבאופן כללי, שוב, אני אדבר קצת בהכללות גסות, אבל נראה לי שבכל זאת הדברים בגדול הם נכונים. התפיסה המערבית מדברת על זה שמה שמעניין את האנשים בעולם בסוף זה כסף ותנאים, תנאי מחייה. ואם זה מה שמעניין את האנשים, אז זאת השפה שבה מדברים. כאילו אפשר לדבר כאילו אידיאולוגיה, אבל באמת, באמת, בסוף כולם שקרנים ואף אחד לא מאמין בכלום, וכל אחד מחפש את המרחבים הכלכליים שלו. אנחנו אפילו לפעמים אומרים את זה בעצמנו, נגיד על החמאס, שאנחנו נכנסים ורואים שכונות, כל מיני שכונות פאר כאלה בעז, אתה אומר, הנה, סיפרתם סיפורים, באמת מעניין אתכם הכסף שלכם ותנאי המחיה שלכם. עכשיו יש בזה כנראה גם אמת, אבל אני חושב שזה לא נכון. זאת אומרת, אנחנו טעינו לחשוב שאם נכניס לעזה מזוודות של כסף, וניתן לפועלים לעבוד בארץ, ונאפשר שם המון המון דברים, אז יהיה לנו, אז ההתנהלות שלהם תשתנה, אבל גילינו שזה לא נכון. כשאנחנו, נגיד במדינת ישראל, קוצר השירות הצבאי, ודיברנו על צבא קטן וחכם, וש... לא יודע, אנשים הביא, אולי תיכוניסטים שהעדיפו כל מיני יחידות סייבר על פני תפקידי שדה, שלא נותנים לנו זה עתיד מי יודע מה. באופן כללי אומר, אנשים, לא יודע, אנשים במדינה שעשו רילוקיישן ועברו לחול, והטריעו אותנו הרבה מאוד דברים כאלו, את העזתים השיגו דברים אחרים, והם הכשירו המון המון מחבלים, שפגשנו אותם, אנחנו פוגשים אותם עדיין. יאמר לי זכותם, אני אגיד זה ככה, שיש להם הרבה מאוד סבלנות ואמונה בצדקת הדרך שלהם. והם לא מבקשים שקט. זה לא מה שאם היו מבקשים שקט, כל מי שקצת היה וקצת מי שטיפה מבין, כמות הכסף שנשפחה על עזה בשנים האחרונות היא מטורפת בכל קנה מידה. ואחד הדברים אני חושב שהפתיעו כמעט כל מי שהסתובב בעזה, היה שהיא נראית הרבה יותר טוב ממה שדמיינו. זאת אומרת, הרבה, כאילו, הפוטנציאל שם הוא מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, כמות הבתים עם בריכות על הים, אמרתי, כמות הבתים שאני הייתי מוכן לגור בהם שם, הייתה מאוד מאוד גדולה. כאילו, עזה נראית הרבה יותר טוב ממה שדמיינו. זה לא איזה מקום של פחונים. ולמרות כל זאת, אני אומר, הם כאילו לא בחרו להתעסק בהטבות של התנאים שלהם, אלא לפעול לטובת מה שהם מאמינים בו. הם מאמינים ושואפים למשהו, והם הולכים אליו. הם מוכנים לעבוד קשה ושלם מחירים על הדבר הזה. אני אגיד שבכל בית בעזה, כמעט שהיינו, יש תמונה של הר הבית. אני חושב שכמעט לא היה בית שאין בו תמונה של אל-אקצה. זאת אומרת שאם זה על כל תעודה שיש, או כל אולפעים ממש על הבית עצמו, על תמונות, באמת זה כמעט אין בית שיש בו תמונה של הר הבית. ואני חושב שיש בזה הרבה, כאילו יש לנו הרבה מה ללמוד מהדבר הזה. יש פה איזשהו, יש פה אנשים שמכוונים לאנשהו, שמאמינים במשהו, והם מוכנים לחנך על זה ולשלם על זה מחיר, לתכלית שהיא יותר גדולה מהתנאי חיים שלהם. אני אגיד באופן כללי שאני לא מאמין שהשורש הבעיה שלנו תמון רק במנהיגות, שרואה ככה את הדברים. אלא דווקא אני חושב בנו, בכל העם. חז"ל אומרים ככה אולי מפורסם, שאחד מסימני עקבתא דמשיחא זה שמה שנקרא פני הדור כפני הכלב. אז אחד ההסברים, מכיר זה שאת האדם רואה, מישהו הולך עם כלב ברחוב, אז על פניו נראה שמי מוביל, נראה שהכלב הוא זה שמוביל, והוא זה שהולך קדימה. אבל מי שקצת מסתכל רואה שהכלב כל הזמן, מסתכל שנייה יכול לראות איפה הבעלים שלו רוצה ללכת, ושהבעלים שלו מכוון אותו. אז יש הסבר ככה יפה, שמדבר על זה שבעקבתא דמשיחא, פני הדור כפני הכלב, הכוונה היא שהמנהיגות שרצה קדימה, בעצם מה היא עושה, היא רק מגלה את הרצון של העם, שמחזיק ככה בחבל מאחורה. זה נכון שהמנהיגים, יש מנהיגים שכאילו, באמת מנהיגים גדולים יכולים להתוות דרך וכו', אני חושב שהמצב היום שהם יותר מבטאים את מצב הרוח הלאומי שלנו ואת תלויים ב, לא יודע, סקרי דעת הקהל יותר מאשר בדברים אחרים, הם הפנים של התחושות הישראליות. זה נכון בכלל, אני חושב, אומרים ככה הרבה גם על ראש הממשלה שלנו בפרט, אבל כאילו התחושה הזאת של לדעת להרגיש את הדופק הישראלי ולפעול על פיו, זה חלק אני חושב בכלל מהסיפור של דמוקרטיה, שבסוף אנחנו חיים בה, שהמנהיגות היא הפנים שלנו, לטוב ולמוטב. ולכן שאני חושב שכשיש אמירות כאלו ששקט יענה בשקט ושאנחנו רוצים שקט, זה לא רק אמירה של מנהיג כזה או אחר, ולכן אני גם לא בטוח שברגע שהתחלף המנהיג הכל פה ישתנה. יכול להיות שאנשים צריכים לשלם את המחיר על הטעויות שלהם, אבל שינוי אמיתי יקרה
כשיש שינוי רחב שלנו בתפיסת העולם שלנו, לא שמישהו עכשיו למעלה יגיד אחרת, אלא שאנחנו כעם נדבר אולי אחרת, שנבין שאנחנו צריכים לבקש פה יותר מאשר שקט. בהקשר הזה, אני חושב שאנחנו צריכים לשאול כולנו את עצמנו, מה אנחנו מוכנים לשלם עבור כאילו החיים שלנו בארץ הזאת. זו שאלה מאוד קשה שכל אחד פה צריך לשאול את עצמו. עד כמה החיים שלנו אנחנו מוכנים שיהיו קשים יותר? עד כמה אנחנו מוכנים שיהיה שירות צבאי ארוך, משמעותי? בסדר, שמחת תורה תפסו אותנו לא מוכנים. בין היתר למה, אני לא יודע להגיד, לא עשיתי תחקיר, אבל אני אגיד, כל מי שהיה בצבא, נגיד, יודע מה קורה לפני חג, אז כולם רוצים הביתה. נכון? ואז מה, יש כוננות. אומרים לך, פעם היה מלחמת יום כיפור, וזה אומרים, מלחמת יום כיפור, תפסו אותנו לא מוכנים. אתה אומר, בסדר, עברו 50 שנה, אני רוצה להיות בחג בבית, כל המשפחה שלי מגיעה, כל הזה, שמחת תורה בישיבה, אני תקוע פה עכשיו באיזה מוצא, וזה. אז אנחנו צריכים להיות מוכנים, לשלם את המחירים האלו, אמרתי, לא מקנה בחיילים שמתגייסים עכשיו. כמות הכוננויות שהם הולכים לתפוס עכשיו קדימה, נראה לי תהיה גדולה מאוד, אבל סתם, השאלות אני מאוד פעם, ברמה הכי פשוטה, האם אנחנו מוכנים לעשות שירות משמעותי ארוך, האם אנחנו מוכנים להיות הרבה בצבא. הצבא הוא הדוגמה פה עכשיו הספציפית, אבל יש פה עוד הרבה מאוד דוגמאות, אבל בהקשר הצבאי, סתם, עד כמה אנשים מוכנים להמשיך בצבא, בתפקידים משמעותיים, עד כמה אנשים מוכנים לעשות שירות מילואים, ואיפה זה, ומה הם יכולים לשלם בשביל זה. זאת אומרת, האם אנחנו מוכנים, לא יודע מה, דברים שפגשנו גם עכשיו בעזה, תוך כדי הלחימה, סטודנטים שמתחילים שנת לימודים, אז הם עוזבים את הלחימה, או שהם משארים, יש כאלה שבחרו ככה, כאלה שבחרו ככה. החברה הישראלית באופן כללי צריכה לשאול את עצמה, מה היא מוכנה לשלם בשביל הדברים האלו. הדבר הזה גם עולה הרבה כסף. בסדר, ביטחון זה אירוע שעולה כסף. אנשים לפעמים אומרים, אין, למה חסר? למה חסר זה וחסר זה, ובאנו לימחים ולא לבסטים חדשים, ולא, למה לא קנו לנו ככה וככה. זה אומר משהו מאוד פשוט, שאני חושב שצריך להבין אותו כולנו. כסף הוא משאב מוגבל. גם למדינה יש משאב מוגבל שנקרא כסף. כמו שכל אחד מנהל את כלכלת הבית שלו, גם מדינה. עכשיו, אם מדינה מוציאה יותר כסף על ביטחון, זה בא על חשבון. בריאות, לא יודע, חינוך, תשתיות, המון המון דברים. בסוף זה יבוא מהכיס של כולנו. וזו שאלה, עד כמה אנחנו מוכנים לשלם את זה. נגיד אולי אפילו ככה קצת מכיוון אחר, יותר מזה, עד כמה אנחנו מוכנים לשלם מחירים בהתפתחות הלימודית, הרוחנית, האישית שלנו. זה גם שאלה. זאת אומרת, אדם הולך לצבא, עכשיו הולך למילואים. הוא לא בכך מגיע, חוזר עם יותר ידע תורני, וחלק מהדברים, אנשים לפעמים, מצב שלהם משתפר, וחלק גדול מהאנשים, מצב שלהם גם לא משתפר בצבא, אנחנו מכירים את החיים. וזו שאלה, גם במרחב הזה, עד כמה אדם מוכן לשלם מחיר. עכשיו, אני חושב שאם אנשים הולכים בראש נכון, אז הם יכולים להרוויח מזה יותר ממה שהם מפסידים. אבל גם ההנחה הבסיסית, אני אומר, גם הטענה החרדית היום שמדברת על ההתקלקלות בצבא. זאת שאלה, עד כמה אתה מוכן? האם ההתקלקלות הזאת היא משהו שהוא באמת כללי, או שהוא משהו פרטי? יש, לפעמים אנשים יכולים להיות מאוד אנוכיים, גם רוחנית. יש תורה מאוד יפה בליקוטי מוהר"ן, בתניין התורה ל"ז, שרבי נחמן אומר שיש אנשים שנמוכים, הם עובדים בשביל שכר בעולם הזה. יש אנשים קצת פחות נמוכים, שהם עובדים בשביל שכר בעולם הבא. באמת זה לא הבדל גדול, אז הוא קצת יותר חכם, כי זה כאילו במקום לקבל רק שוקולד אחד, אתה כאילו מקבל מין שוקולד שלא נגמר, אני יודע, זה כאילו מבחינתו פחות או יותר רמת ההבדל. אבל הוא אומר, אם אדם מה שמעסיק אותו זה העולם הבא שלו, אז באמת באמת הוא לא שונה ממי שעובד פה בשביל העולם הזה. כאילו ההבדל ביניהם הוא לא כזה גדול. השאלה פה היא באמת נכון באופן כללי, השאלה מי במרכז בסיפור הזה. כאילו אני או הקדוש ברוך הוא במרכז, אם הוא רוצה ממני את זה, יכול להיות שעכשיו כאילו אני אפגע בכל מיני אופן, גם כאילו רוחנית אני כאילו עלול להיפגע מזה. אבל אולי זה משהו שאנחנו צריכים לדעת אם אנחנו מוכנים לשלם אותו. אני חושב שבכלל אנחנו צריכים לחשוב עם עצמנו, עד כמה אנחנו מוכנים לעבוד קשה בשביל דברים שאנחנו מאמינים בהם. במה אנחנו מאמינים, ועד כמה אנחנו מוכנים לעבוד בשביל זה. יש להילחם ברוע, זה אירוע שאני חושב שמאוד פגש את כולם, נגע במקומות מאוד יסודיים, אני חושב שעם ישראל בכלל, וזה המחנה המשותף הכי יפה שבאמת פגש אותנו. הרצון הזה, ההתכנסות של כולם סביב ההבנה שיש פה רוע מאוד מאוד גדול שצריך להילחם בו. לייצר פה חברה צודקת, התיישבות, לדבר על גאולה שלמה, על מקדש, דברים כאלו, יש המון דברים שאנחנו מאמינים בהם, השאלה מה אנחנו מוכנים לעשות בשבילהם, עד כמה אנחנו מתמכרים לשקט, ועד כמה אנחנו מוכנים לשלם מחירים. אני מאמין וחושב שמי שלא יהיה מוכן לשלם את המחיר, לא בטוח שישאר פה. זאת אומרת, ארץ ישראל, אחד הדברים שמאפיינים אותה, זה שהיא מקיאה את מי שלא ראוי לה, ככה אומרת התורה. אולי, כאילו, אפשר אולי ללכת לעשות דברים במקומות אחרים, יש אנשים שהם אולי רוצים לעשות דברים במקומות אחרים, אני חושב שמי שלא יהיה מוכן לשלם את המחירים, לא יישאר פה. אנחנו פוגשים את זה מכל מיני כיוונים. בסוף לא קל לגור פה, מהרבה מאוד בחינות, וזה דבר שאנחנו צריכים להתעסק איתו. אני רוצה אולי לגעת בכמה נקודות שאני חושב שאנחנו יכולים
קצת להתעסק בהם אנחנו, במקום שבו אנחנו נמצאים. זאת אומרת, אנחנו עכשיו לא נמצאים בחזית, נמצאים פה בעורף. אולי כמה נקודות שנראה לי שאנחנו יכולים לחשוב עליהן ואולי לעשות איתם משהו. אז הדבר הראשון, אני חושב הבסיסי ביותר, שאולי זה השורש של כל הדברים פה, זה שבזמן של שקט אנחנו צריכים להיות בעבודה. ישיבה היא זמן של שקט. זאת אומרת, אין הרבה דאגות. בסוף כל אחד פה עכשיו אין לו לא משפחה לפרנס, ולא... לא יודע, לא ילדים ולא חינוך, אין לך, כאילו רוב האנשים אין כמעט רעדות על הראש, זה אחת התקופות הכי שקטות שיהיו לכם בחיים, והשאלה אם השקט הזה מרדים אותנו, או שאנחנו עובדים פה. בכנות אני אגיד שאני לא בטוח שאנחנו לא נרדמים מהשקט. יש הרבה דיונים עכשיו על הסיפור של השירות הצבאי ועל ההסדר וכולי, אז אני אגיד באופן אישי, אני מאוד מאוד מאמין ברעיון של ישיבות ההסדר שאומר, אנחנו לוקחים אחריות גם על עולם הרוח של עם ישראל וגם על גם עולם החומר, גם על ההיבטים הביטחוניים, השילוב הזה של ביטחון ותורה. אבל, כאילו, אתה אומר, מה, זה אמירות מאוד מאוד פשוטות. למה לא כולם משתכנעים? עם שאלה. אומרת, מה, זה כזה מורכב? אני רואה טענות חרדיות, יש כל מיני סרטונים שמסתובבים עכשיו, כי השאלה הזאת מאוד מתעוררת. ויש סרטונים, אני רואה אותם ואני ממש מרגיש מובך מהטענות. אני אומר, לא יכול להיות שאתה מאמין למה שאתה אומר, במחילה. טענות מאוד מאוד חלשות, למה לא להתגייס, למה יכולים להתגייסים, כל מיני טענות כאלו. אני חושב שהסיבה המרכזית, ככה נראה לי, לא יודע אם המרכזית, אחת הסיבות, לפחות אותנו יכולה להעסיק, אני חושב, והשאלה איך אנחנו נראים. זאת אומרת, האם עכשיו כשיגיע לכאן מישהו לסדר בוקר, חרדי או חילוני, ויבוא לבית מדרש ויבוא להסתכל לראות מה קורה פה, האם הוא יגיד לעצמו, וואו, האמת, בסדר, יבוא בחור חילוני יגיד, האמת, אני מבין, יש פה אנשים שבונים את עולם הרוח של עם ישראל, זה חשוב לי, חשוב לי שהם יהיו פה חלק מזמן השירות הצבאי שלהם, וכנל הפוך, יגיע לכאן בחור חרדי ויגיד, וואלה, זה עוצמות רוחניות, אני מבין איך אפשר לעשות גם וגם, או שהם יחשבו מחשבות אחרות, נראה לי כל אחד יכול לשאול את עצמו, להסתכל איך זה נראה, ונראה לי שיש לנו מה להתקדם בדבר הזה, ונראה לי שאנחנו נראה יותר טוב גם הדבר הזה, באמת, כאילו, ישכנע יותר את מי שסביבנו, כי אמיתי הדברים נראים לי, אמת יש פה, ודאי שיש פה אמת, השאלה היא, האמת היא לא תמיד קלה, ולא תמיד אנחנו מצליחים ליישם אותה. נקודה נוספת שאני חושב שהיא חשובה, זה הבנה נגד מה אנחנו נלחמים. אנחנו נלחמים נגד ארגון טרור. טרור באופן פשוט זה פחד. לחמאס אין יכולת לכבוש את מדינת ישראל. זה לא הסיפור שלו. מה הוא יכול לעשות? הוא יכול להפחיד אותנו. ובהקשר הזה אני חושב שזה משהו שגם נוגע פה לכולנו. היכולת וההבנה שאסור לנו להיכנע לפחד. מותר לפחד, אסור לתת לפחד לנהל אותנו. יש המון ניסיונות של חמאס לייצר מלחמה פסיכולוגית, וכל הסרטונים שנשלחים, מהסרטונים של השביל אוקטובר, ודרך הסרטונים של חטופים ודברים כאלו. אני מציע לכם, ואני אומר קודם כל סתם, היכולת שלנו לא לראות את הסרטונים, היא חלק גדול מהמאבק שלנו. זאת אומרת, אם אתה לא רואה את זה, ואתה לא, זה לא מחליש אותך ולא מלחיץ אותך, זה אדם חזק יותר, ואדם שמתעסק בדברים טובים ומאמין, אז בסוף הוא ינצח, כי באמת האתגר מול החמאס הוא לא האתגר הפיזי, הוא כמו האתגר, אני חושב, רוחני יותר, האתגר הזה של הפחד. אבל מעבר לזה, אני חושב שאנחנו צריכים כולנו להמשיך, כאילו, לחיות את חיינו בלי פחד, להסתובב בכל מקום, גם כשיש מלחמה, להיות מוכנים לחיות בכל מרחב. נגיד שלבת שלי הייתה, צריכה להיות מסיבת סידור עכשיו. יש דיון סוער בוואטסאפ, אמהות לא מוכנות לנסוע לירושלים. לעשות מסיבת סידור בירושלים, כי יש מלחמה. ואני אגיד שראיתי את זה בוואטסאפ, אני כאב לי מאוד מאוד מאוד. אני מרגיש, כאילו, אלה המקומות שבהם אנחנו מפסידים. אם אנחנו לא מוכנים לנסוע לירושלים, כי יש, לא יודע, כי יש פיגוע או משהו כזה, אני אומר, עיר הבירה שלנו, עיר הזה, כאילו, אז אנחנו, שם אנחנו מפסידים, וזה גם מתחיל פה, אני אומר, יש טילים על אשדוד. הישיבה יש לה ממדים בלי עין הרע יותר מכל בית אחר פה, נראה לי, בעיר. אין שום סיבה שכאילו, כל אחד ברמה הפרטית שלו, אני אומר, אם יש משהו כזה, אז הוא מגיע לישיבה, כי יש ממדים ומסתדרים, וזה בסדר. ואנחנו לא מפחד, כאילו, הניצחון הזה, אני חושב, הניצחונות הקטנים האלו, הם יאפשרו לנו את הניצחון הגדול. זה חלק מה שאנחנו יכולים לעשות פה בעורף, זה לא לפחד. זה מתחיל פה, זה ממשיך אחרי זה גם בשדה הקרב. אנשים מפחדים בכל מקום. עכשיו אני אומר, לפחד, שוב, לפחד, אני אולי אדייק, לפחד זה בסדר, זה לגיטימי. שאלה היא לא אם אני מפחד, שאלה אם הפחד מנהל אותי. מה אני עושה כשאני מפחד? זה מתחיל, אני אומר, זה נגמר בקצה בסדר, כשיורים עליך וזה, ואתה מבין למה אתה פה, אבל זה מתחיל מהדברים הקטנים, של איפה אני מוכן להסתובב, איפה אני מוכן לגור. מה אני מוכן לעשות, ושאם אני מבין שיש מקומות שקשה להיות בהם, אז אני מוכן להיות בהם, כי אני לא מפחד.
נקודה אולי אחרונה, אני אגיד שבבתים בעזה, אחד הדברים המעניינים, אין ספרים. אין כמעט ספרים, הספר היחיד בעזה, מה הוא? קוראן, יש רק קוראן, חוץ מזה אין כלום. מישהו אמר לי יפה, שאנחנו עם הספר, הם עם הספל. יש מלא מלא ספלים קטנים בכל הבתים, אבל למרות שאין ספרים, שני דברים שיש, אחד אמרתי כבר כל התמונות של הר הבית, כמעט בכל בית, ובהרבה מאוד מקומות, מפה של ארץ ישראל. מפה שלמה של ארץ ישראל, עם כיתוב בערבית של כל המקומות, מפות מדויקות, מפות יפות כאלו, בהרבה מאוד מקומות, בטח בכל הבתי ספר, בכל הם כאילו, מי שהיה בתי ספר אז רואה ממש, כאילו בהרבה מאוד מקומות, אבל כמעט בכל מקום. אני חושב שהעזתים מבינים על מה הם נלחמים, בלי הרבה דיוני עומק. זאת אומרת, אחת הסיבות אולי שהם הצליחו, זה שהם, היה להם ברור כאילו, מה הסיפור, מה בעומק הסיפור של המאבק, בלי להגיד הרבה מאוד מילים. הם ציירו איזשהו חץ, הם מבינים אותו, ואני מרגיש שאנחנו צריכים עוד לברר לעצמנו את הדברים, להבין, נגיד, מה המשמעות של ארץ ישראל בשבילנו, עד כמה אנחנו מכירים אותה. ביקשתי עכשיו שתלו פה בכיתות, אולי בעזרת השם נתלה פה גם בכיתות, תמונות, מפה של ארץ ישראל, סתם פשוט, שאנשים ידעו איפה זה, אם אני שואל אנשים, אין להם מושג מימינה ומשמאלם, תקיא כאילו, עם ההיכרות הזאת, היא באה גם האהבה. כוזרי אומר, נכון, שירושלים לא תיבנה עד שכספו אליה תכלית, בני ישראל תכלית הכוסף. כאילו אנחנו, לבנות הרצון הזה, זה משהו שאני חושב שהוא מאוד מאוד יכול לעזור לנו, לייצר את העמוד שדרה הלאומי שלנו ביחס הדבר הזה. אני אגיד אולי ככה לסיום, שאני חושב שלפעמים, ככה אני מרגיש על הרבה דיונים אחרונים, גם על הגיוס וגם על ארץ ישראל, אני חושב שלפעמים מרוב מילים ופסקאות, אנחנו איבדנו קצת את הרגש הפשוט שלנו. ואולי בזה אנחנו קצת צריכים לקחת משהו גם כן מהעזתים, שבלי הרבה מילים הם מבינים לאן הם הולכים. ונראה לי להגיד בצורה פשוטה, באמת, אני אגיד ככה, נגיד מהלב שלי, אני מאוד מאוד אוהב את ארץ ישראל. ואני חושב שכשאוהבים לא צריך מילים. לא צריך מקורות שמוכיחים את זה, ולא, כאילו, בסוף אני אומר, כשאוהבים, פשוט אוהבים. והדבר הזה, אני חושב ש... צריך להרגיש כל אחד עם עצמו איפה ביחס לדבר הזה. אם צריך את העזרה ואת הקביים של עוד מילים, בסדר, אז ניתן אותם, וניתן עוד מילים ומשמעות וכו', אבל אני חושב שכאילו, רוצים לראות שכל המלל הזה שאנחנו כל כך עסוקים בתוכו, בטח בעולם של ישיבה, שכל הספריות שאנחנו סביבנו והמון המון הספרים, אנחנו לא מאבדים את הרגש הפשוט, התחושה הפשוטה, שאנחנו אוהבים את המקום הזה, אנחנו אוהבים את העם הזה, אנחנו אוהבים את הארץ הזאת, ובשביל הדברים אנחנו מוכנים לתת הרבה מאוד. בעזרת השם שהדברים יקרו בחסד ולא בדין, אבל שיגלו המון המון אהבה, שיהיה יום טוב לכולם.